כאן זה נרגיש כמה אני חלש. אז מה, אתה אוהב אתגרים או לא אוהב אתגרים? מצד אחד, אתה אומר, כן, תן לי אתגרים, אני רוצה שאני חזק. מצד אחד, אתה רוצה לבדוק אם אתה חזק או לא, דחוף את הבניין. זה הכי מאתגר, אבל זה מאחל לך שאתה אפס. לכן זה מניפולציה. בוא נגיד שיש לי אתגר, אבל בתת מודע שלך אתה יודע שאם הוא מעניין את האתגר עוד קצת לא היית עומד בו. כן, שזה לא יהיה קל מדי ושזה לא יהיה קשה מדי. בקיצור, תעבוד עליי. בקיצור, תעבוד עליי. תשחק או תן לי משהו שאני יכול לעשות אותו ושאני לא יודע שאני יכול לעשות אותו כדי שאני חושב שצריך להתגבר על עצמי. מה זה חרטה הזאת? הרי אם לא היית יכול לעשות את זה, כאילו אם עשית את זה, זה מה שיכולת. אז מה האתגר פה בכלל? לא, אבל יש אתה יכול לטפס, אתה יכול לטפס באוויר, לירח? אז אתה לא יכול לטפס איפה שאתה רוצה. בסדר, אבל זה עדיין כאילו, עוד הפעם, יש דברים ש... כן, זה קשור לאשליה, זה החנופה שדיברנו קודם. אתה משקר את עצמך, אתה מחמיא לעצמך, מחמאת שקר. אתה בונה לעצמך מחמאות לעצמך, ומשקר את עצמך מחמאות שאתה משקר את עצמך. אוקיי, תמשיך. אז כמו נגיד, סתם, ניקח לדוגמה של הבן אדם שרוצה לטפס לאברסט. כן. נגיד, אז הוא רוצה להגיע לפסגה. לפסגת ההר. לפסגת ההר. כן. אז אם אתה תיקח אותו, נגיד, עם מסוק, תשים אותו שם, אז כאילו תמלא לו את הרצון להגיע לפסגה, אבל לא יגיד לך, אז לא, אני רוצה בכוחות עצמי, כן. אז מה השאלה? אז השאלה היא, איך אתה לפעמים, איך אתה משחק את ה... יודע להבדיל, האם הבן אדם באמת רוצה את מה שהוא רוצה, או שהוא אומר שהוא רוצה בשביל שיהיה לו אתגר? איך אתה יודע, אתה אומר לו כך, אם הוא אומר לך לא רוצה, סימן שהוא רוצה את האתגר. אם אתה אומר לו, אם הוא אומר לך כן רוצה, סימן שהוא רוצה את הדבר. אתה תסביר לי מה אתה באמת רוצה לשאול. לגבי מה אתה רוצה לשאול? מה, איפה זה קשור לחיים שלך? כי השאלה פה לא ברורה כל כך. מה אמרת לבחורה ומה היא אמרה לך? איך היא קשורה לסיפור? מה אמרת לה? אז לא קשור לבחורה? לא, זאת המצלמה. לא, תחשוף, תחשוף אינפורמציה. נו, דבר. לא יודע, כאילו, אתה רוצה שאני אתן לך דוגמה... כן, יפה, דוגמה ממשית. מהחיים עם בחורות. כן. אז נגיד גבר, שאם הוא עכשיו פוגש בחורה, אז אם היא תענה לו מיד ומיד, נגיד, איזה זה אולי. לדוגמה. כן. ואז הוא כאילו לא הרגיש שהוא... כאילו, אמנם הוא השיג את הבחורה שהוא רוצה, אבל הוא לא... אבל... אבל הוא לא באמת רוצה, אתה רוצה את האתגר. אוקיי, אז... הוא רוצה שיגידו לו. אז... אבל מצד שני, הוא רוצה שגם בסופית יגיד לו כן, כי אם הוא תאתגר אותו יותר מדי, אז הוא לא ירצה אותה. כמו בחורה, נגיד, ש... נכון? כן. אז מה אתה בא לומר בזה בעצם? אז אני אומר, כאילו, איפה הנקודה הזאת? שמה? שמצד אחד הוא כן רוצה אותה, אבל מצד שני הוא לא רוצה שהיא תגיד לו כן. הוא רוצה אותה, או הוא רוצה להרגיש שהוא השיג אותה למרות שהיא לא רצתה? מה הוא רוצה יותר? יש אחד שרוצה לאכול. הוא שואל איפה יש אוכל ואוכל. יש אחד שאומר, לא, אני לא רוצה לאכול, אני רוצה להרגיש שיש לי את היכולת לאכול. אז הוא הולך ומכין אוכל ועושה, וזה אומרים לו, כך מוכן, אומר לך, לא, אני לא רוצה, אני רוצה להכין לבד. אז אתה לא רעב, אם היית רעב, היית אוכל מה שיש. לא היית אומר, לא, אני רוצה להכין את זה, אני רוצה להוסיף מלח, רוצה מה מלח, אתה רעב, תאכל. וזה קשור גם בקטע הרוחני. כי יש אנשים שאומרים, אני רוצה לבד, אני רוצה לבד. אם אתה אומר אני רוצה לבד, סימן שאתה לא באמת רוצה. ובקטע הרוחני, יש את אנשים שאומרים לו, בוא תלמד. אז הוא אומר, לא, אני רוצה בכוחות עצמי. עכשיו, איפה פה השקר? כי אם אתה רעב באמת, אתה רואה לך כך אוכל, אתה לא אומר אני רוצה קודם כל לזרוע על החורש, לקצור ואחר כך זה. אם אתה באמת רעב, אתה שואל רק שאלה אחת, זה יהפוך אותי לסבע. זאת אומרת, עכשיו אתה אומר, כן, זה לא הופך אותי לסבע, לכן אני רוצה לבד. אבל מה לעשות לך סביע? להבין את עצמך או להיות בדאווין של אני הבנתי את עצמי בכוחות עצמי? מה אתה רוצה יותר? לצאת מהכלא או לצאת מהכלא בכוחות עצמך? מה חשוב לך יותר? יש אחד שאומר, תקשיב, לא אכפת לי איך תוציא אותי מפה. לא משנה לי איך אתה רק תוציא אותי מפה. יש אחד אומר, לא, עזוב, לא, אני אסתדר לבד. אוקיי, אז אתה לא כל כך דחוף לך לצאת, אתה עדיין משחק משחק. אני, לא אני, בכוחות עצמי, הבנתי לבד, הוא הסביר לי מי אני שאני אקשיב לו, אני אקשיב לעצמי, כל מיני חרטות כאלה. אבל אם אתה אומר, תקשיב, אני חייב להבין משהו, תן לי את ההסבר, תגלה לי את הפתרון. הנה, הפתרון שם. לא, למה גילית לי? רציתי לבד. אז לא רציתי את הפתרון, רציתי לספר סיפורים. כמו החידון, הציור השפוי או כאלה. זה לך, אתה רוצה את הפתרון או שאתה רוצה לחפש? אם אתה רוצה את הפתרון, תעשה ככה. אתה לא תחפש. שאלה, מה אתה רוצה? אם אתה רוצה את הפתרון, אתה רוצה להתקדם לשלב הבא, אתה אומר, עזוב, לא אכפה לי, תגלה לי את הפתרון, תביא אותי לשלב הבא.
אומר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה לבד. סימן שאתה לא באמת רוצה את הפתרון. אתה הבנת? באמת, אתה יכול להגיד, אין, הפתרון הוא אין הבדל בין שלהם, אבל אם אתה לא תעבור את כל השלבים וכוחות עצמך, לא תבין את זה. זה נכון, אבל השאלה היא, האם אתה, אם מישהו בא ואומר לך, בוא אני אסביר לך, האם אתה אומר לו, כן, תסביר לי, או שאתה אומר לו, לא, אני רוצה לנסות להבין לבד. אתה צודק שזה לא מספיק שיקלו לך את הפתרון, אתה צודק. אבל מישהו אומר, אוקיי, אני יכול... אתה עכשיו דוגמה, יש ספר שאתה חושב שאם תקרא אותו יעזור לך להבין יותר מהר. אתה אומר, אני רוצה לבד, או בוא נראה מה כתוב בספר. רואה את הספר. אוקיי, יש אנשים שאומרים לו, אני רוצה לבד. כן. זה אומר שהם לא מספיק רצו את התוכלית הסופית. מצד אחד הוא גם רוצה וגם לא רוצה בו זמנית. נכון. הכיצד? לא, אז איך אתה יודע, אז... מי יודע? אז איך דיברנו על הנושא של לספק לו את הרצונות שלו דברים, אז אם הוא רוצה... אתה אומר איך תדע אם הבחורה רוצה אותך או היא רוצה שתאתגר אותה. עכשיו הבנו את השאלה. הוא יוצא עם מישהי, הוא אומר רגע, מה היא רוצה? מתי תרצה אותי יותר? אם אני אגיד לה לא, אז אני כאילו יהיה קשה להשגה, אז שאני איתה תגיד וואו, אני מישהו שיהיה קשה להשגה, או שהיא רוצה שתגיד לה כן, אם היא לא תגיד לה כן, היא מהר מאוד תברח. איך יודעים? המסורה רעה שהיא רוצה תמיד את שני הדברים. כאילו מה שלא תעשה, אתה תהיה בחיסרון. המסורה הטובה היא שהיא רוצה את שני הצדדים, ולכן לא משנה מה תעשה, אתה תהיה ביתרון. ברמה הפרקטית, אתה פשוט מראה לה טיפה שאתה רוצה, ואז אתה רואה מה קורה. אם היא רוצה אותך כפל כפליים, תזרום איתה אם עוד רוצה. אם היא פתאום הרע שהיא לא רוצה, לך לא רוצה. הבנת את התשובה? פשוט תבדוק מה היא, תבדוק מה היא רוצה, פשוט תן לה משהו, תעשה טיזינג, תן טיפה כאילו, תראה טיפה שאתה רוצה או תראה טיפה שאתה לא רוצה, ואז תבדוק מה קורה. היא רוצה יותר או רוצה פחות. ולפי זה תדע מה היא רוצה יותר, האם היא רוצה אותה לשחק משחק, או שהיא רוצה יותר קשר רציני. לא, אבל יכול להיות שאם אתה לא תרצה, תלך לכיוון שאני לא רוצה. יכול להיות שאתה תלך לכיוון שאני לא רוצה, אז גם היא לא תרצה, ואז יהיה נתק. אבל כשאתה הולך ללא רוצה, לא, כשאתה הולך ללא רוצה, אתה בודק מה קורה, האם היא רוצה אותך יותר, או שגורם לה לרצות אותך פחות. ואתה מדי פעם, אתה עושה גיוון כזה, ולפי זה משחק כזה. אתה מגוון, אתה מדי פעם מראה שאתה רוצה, אתה מדי פעם מראה שאתה לא רוצה. ואתה רואה מה עושה יותר טוב, כאילו מה, אתה רואה לפי הדינמיקה, לפי התפתחות. אבל כל זה נכון, בהנחה של איכן שום רצון. אם איכן שום רצון, אתה אומר מה היא רוצה, ואז אתה מדהים את עצמך אליה. אבל מה לעשות אם אתה רוצה אותה, או אתה לא רוצה אותה, או אתה רוצה מנה משהו אחר. אז יש מקרים שאתה רוצה אותה, ולא בא לך לשחק איתה משחקים. אתה אומר לה, כן, רוצה אותך. אבל היא בכלל רצה לשחק משחקים, היא אומרת לך, אבל אני לא רוצה אותך. אני רוצה שתגיד לי שאני לא רוצה, אתה לא רוצה אותי, ואז אחרי חודש תגיד לי שאתה רוצה אותי, ואז אני ארצה אותך. תבין, זה אנשים עם בעיה. ואז אתה נפלת על מישהו שהיא בדיוק רוצה את המשחק, ואתה רוצה את הרציני. או שצריך לדעת המשחק שלה, או שכל אחד ילך את דרכו. אז אתה צריך לבדוק מה אתה רוצה...